בעלי עסקים שלא מצליחים לפרוץ את תקרת ה-30K בחודש. הסרטון הזה בשבילכם. אז חשבתי הרבה, איך אני באמת יכול להעניק את המעטפת ואת הליווי עבורכם ולהפוך לעסק שהוא מותג מוביל אחת ולתמיד. אספתי עבורכם את מיטב האנשים המצליחים ביותר בתחומם לתוכנית עסקית שנקראת מעיסוק למותג, שתוביל אתכם אל הרמה הבאה שלכם בחיים האישיים, בחיים המנטליים ובחיים העסקיים. אנשים יקרים, שנה חדשה בדרך אלינו. תוודאו שאתם נכנסים אליה בתור אדם חדש. אם אתם רוצים להגיע לתוצאות שלא הגעתם, אתם תצטרכו לעשות מעשים שלא עשיתם. כל אותם אנשים שרוצים להרים את העסק שלהם, אחת ולתמיד, תשאירו לנו פה פרטים בנוגע לתוכנית העסקית שלנו, מעיסוק למותג, ואנחנו נחזור אליכם בהקדם לשיחת ייעוץ והתאמה. אנחנו נתראה.